בפרשת השבוע שקראנו בשבת האחרונה פרשת יתרו מוגש איזה פרשה עם חשיבות מיוחדת למרות שכל התורה הכל זה תורת השם ו... אבל הפרשה הזאת שהיא קבלת התורה יש בה כמה וכמה נקודות ויסודות מאוד כלליים והיסודות האלה הם נצחיים מכיוון שהתורה היא נצחית אז בכל דור בכל אדם תמיד התורה מתקיימת ומהתורה, מתחילה, הפרשה של קבלת התורה, זה בתוך הפרשה, כתוב שעם ישראל הגיע להר סיני, והתורה מציינת את עניין ההגעה להר סיני, וכתוב שם, ויחן שם ישראל נגד ההר, וחז"ל מיד מדייקים פה דיוק, שבאמת, איך היה צריך להיות כתוב? היה צריך להיות כתוב, ויחנו שם ישראל נגד ההר, היו הרבה, שישים ריבו גברים, מעל גיל, מעל גיל 20, אז מיד חז"ל שואלים את השאלה במדרש רש"י מביא חלק מהמדרש מיד הם שואלים מדוע התורה קרה לזה כתבה פה בלשון יחו, יחיד ויחן ישראל בלשון יחיד ולמה לא כתוב ויחנו אומרים חז"ל המדרש אומר שבכל ארבעים שנה שעם ישראל היו במדבר מעולם לא היו במציאות שהעם ישראל היו כולם בלב, כאיש אחד בלב אחד האחדות הלשון היחיד שכתוב ואיחן בא ללמד אותנו על גודל האחדות שהייתה בעם ישראל בשעה שהם הגיעו להר סיני. הרב בספר על פרשיות השבוע אש מוהר"ן מביא בשם אחד מתלמידי הבעל שם טוב שהוא מפרש את הלשון ואיחן, קראו לו רבי יצחק מבורקי ורבי יצחק מבורקי כותב עוד פירוש על המילה ואיחן, ואיחן מלשון חן שמצאו אחד, אחד בשני, מצאו שכל אחד מצא איזה נקודה טובה, שבנקודה הטובה כולם מצאו חן אחד בעיני השני. זו האחדות שהייתה בעם ישראל, שכולם מצאו חן אחד בעיני השני. הידוע פה, שרש"י מביא את הפסוק הזה, שבאמת יש פה יסוד מאוד גדול, ורבנו כתב תורה שלמה על היסוד הזה, התורה ש... על למעשה אחת השיחות היחידות שרבנו אמר שעם התורה הזאת צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו ורבי נתן כותב שזה כמעט אחד התנאים לקבל את הגאולה להכין את הגאולה זה התורה הזאת וזה תורה רפ"ב רבנו מתחיל את תורת רפ"ב אז הוא אומר שצריך למצוא בכל אדם איזשהו דבר, דבר טוב וללמד עליו זכות ורבינו מוסיף ואפילו מי שהוא רשע גמור צריך למצוא באיזו נקודת זכות שבדבר הזה הוא עדיין, שבדבר הזה יכול להיות שב-90% מהדברים שהוא עושה הוא לא בסדר אבל יש כמה אחוזים, כמה אחוזים שהוא כן בסדר, יש לו כמה נקודות טובות, מדוע? מכיוון שיהודי מצד פנימיות הנשמה שלו זה, זה חלק אלוקא ממעל, זה נשמה אלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ולא, אין מציאות שיהודי יהיה רע לגמרי, אין כזה דבר אז רבינו מציין שמה, רבינו שמה אומר מכיוון שבוודאי חייב להיות דבר טוב בכל יהודי, אפילו מישהו הכי בעייתי, הכי בעייתי, ודאי שיש בו איזו נקודה טובה. רבנו שם אומר, וצריך לחפש באדם הזה איזושהי נקודה שהוא עדיין טוב בנקודה הזאת. לכאורה אם בן אדם ב-90% הוא לא בסדר. בסדר, אז, אז לפעמים הוא בסדר, הוא שודד בנקים. ו ובאמצע הלילה מתקיף אנשים, אבל פעם בחודשיים הוא נותן עשר שקל לצדקה. אז מה, אנחנו צריכים להסתכל על העשר שקל האלה שהוא נותן פעם בחודשיים לצדקה? הוא גנב מיליונים. אומר רבנו כן, אתה צריך להסתכל בעשר שקל שהוא נותן, שהוא עדיין נותן לצדקה. מה נרוויח בזה? טוב, נעשה את זה. מה הרווח שאדם יקבל? אומר רבנו, דבר פלאי, רבנו אומר שזהו תיקון גדול מאוד לכל חורבן בית המקדש. מה היה בחורבן בית המקדש? בית המקדש השני למה הוא נחרב? ידוע מה שחז"ל לא מועים, בגלל אומרים בגלל שנאת חינם. אומר רבנו מה מתקן את חורבן בית המקדש? לא רבנו, זה כל הצדיקים כותבים את זה. כי אם שנאת חינם גרמה לחורבן בית המקדש ולגלות עד היום הזה, אז מה מתקן את, את חורבן בית המקדש ובעצם מתקן את הגלות ומביא את הגאולה? אומר, אומרים הצדיקים, מכיוון שהסיבה של החורבן היה שנאת חינם, אז הגל, התיקון של זה זה אהבת חינם. אבל איך מגיעים לאהבת חינם? כולם שואלים את השאלה, איך אפשר להגיע לאהבת חינם? אהבה זה רגש, זה הרגשה בלב. אנחנו שולטים על הרגשות שלנו בלב? איך אנחנו יכולים לשלוט על הרגשות שלנו בלב? אבל, אבל נזכור שהתורה כן מצווה עלינו, ואהבת לרעך כמוך. אז אם התורה מצווה עלינו, ואהבת לרעך כמוך, זאת אומרת, התורה זה תורת אמת. ואם היא התורה מצווה עלינו, אז בוודאי שזה אפשרי. אבל פה מתאור את, אצלנו השאלה איך אפשר להגיע ל"ואהבת לרעך כמוך"? איך אנחנו יכולים להגיע לבחינה הזאת? באמת זה סוד. יש פה לב, יש פה רגשות שבלב. איך אנחנו יכולים בעצם לשלוט ולקבוע את הרגשות שלנו בלב? אם התורה מצווה עלינו, סימן שזה אפשרי. אבל שמתעוררת השאלה, איך אנחנו עושים את זה? אז אומר, אומר רבנו, דבר, יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. כמובן שאדם לא יכול לשלוט על הרגשות של הלב שלו. הלב זה רוח. ופעם יש רוח כזאת, פעם יש רוח כזאת. אבל אומר רבנו, יש דבר שאתה יכול לעשות שהוא יקבע איזה רוח תהיה לך בלב. מהו הדבר? זה תורה רפ"ב, לחפש נקודה טובה בכל יהודי. ועל ידי שתמצא נקודה טובה בכל יהודי, על ידי זה אתה תתחיל פתאום להרגיש שאתה אוהב את עם ישראל. פתאום אתה מתחיל להרגיש אהבה בתוכך. זאת אומרת שהעבודה של ואהבת ליאך כמוך, שזה תיקון, שזה תיקון הגלות, שזה תיקון הגלות היא על ידי שאנחנו הולכים עם הדבר הזה ולכן התורה גם אומרת שמתחילה את כל סיפור מתן תורה שזה בעצם היה המעמד הגילוי הגדול ביותר שהיה מבריאת העולם עד שיהיה עד ביאת משיח צדקנו לא היה כזה דבר התורה מציינת כמה שלבים מה עשה עם ישראל כדי להתכונן לקראת מתן תורה במה מתחילה התורה התורה אומרת לנו מגלה לנו סוד כל העניין של קבלת תורה ממילא הגאולה וכל שפע ואור גדול שצריך לרדת לעולם הכל מתחיל בנקודה הזאת ואייחס שם ישראל כנגד הר. ואם יש את הבחינה הזאת אז אפשר כבר לתת את התורה ואם לא אי אפשר לתת את התורה אז זה נקרא אהבת חינם. אז בא רבנו ומגלה לנו את זה שאדם משתדל ללכת ולהסתכל על נקודות טובות שיש בשני ולדון אותו לכף זכות יש בחינה לדון לכף זכות ולראות נקודות טובות יש בזה שתי, בחינ... שתי מהלכים כלליים אחד זה שעדיין, אנחנו מסתכלים בדברים טובים שקיימים בשני וכמו שאמרנו אפילו אם אדם 90% הוא שלילי 10% יש בו דברים טובים אני הכרתי יהודי שברוך השם היה ניהל אה, אה, ב את העולם התחתון בשליש מהמדינה אבל אני יודע אישית כמה עשרות משפחות עניות היו מקבלות כל שבת ממנו סלי שבת הוא היה מחזיק משפחות עניות במקום שהוא היה, שהוא היה בגר וזכינו להכיר אותו אישית את היהודי הזה אז אז, אז אומר רבנו תסתכל אל תתעלם מזה שהיהודי הזה עושה מצווה כל כך גדולה מצווה של צדקה מה נרוויח בדבר הזה? מה נרוויח לפני זה? ועוד דבר אחד יש עוד יסוד אחד בלימוד זכות שאנחנו כן רואים את השלילי שבן בן אדם אנחנו רואים כן הנה א' ב' ג' ד' עושה דברים שאסור לעשות אותם דברים לא טובים אבל בוא נתחיל להתבונן ביישוב הדת ובוא נראה מה הסיבות שגרמו לו לבוא ולהגיע למצב הזה שהוא מתנהג ככה ובאמת אם אנחנו נתבונן אנחנו נראה שזה למעשה מאמר חז"ל מפורש אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו אתה יודע איפה היהודי הזה גדל מה עבר עליו באיזה משפחה איך חינכו אותו איזה חוויות הוא עבר ב בילדות שלו בנערות שלו וכן הלאה וכן הלאה וזה רק חלק קטן באמת ממה שאדם מה היה בגלגולים הקודמים איפה האדם הזה בשורש באדם הראשון, שכל זה בעצם פועל על המעשים של האדם. מישהו מאיתנו יודע את כל הדברים האלה? באים חז"ל ואומרים לנו אל תדון אותו. ואם מישהו כן מתעקש כי הוא אוהב מאוד לדון, אז חז"ל אמרו טוב אם אתה מאוד מתעקש לדון אנחנו הצענו לך אל תדון אותך ואת שתגיע למקומו. אבל אם אתה מאוד מתעקש תקיים לעולם אבי דן כל אדם לכף זכות. אז הם לנו לדון לכף זכות, זה, חזל, זה דברי חז"ל מפורשים. אז גם בנקודות שאדם הוא לא בסדר אנחנו לא אומרים שמעשה שלילי הוא מעשה חיובי, זה לא נקרא לדונקף זכות, זה שם שטות. אי אפשר להגיד אדם גנב, אנחנו אומרים, לגנוב זה לא נורא, זה בסדר, אפשר, לא, לגנוב זה דבר שלילי, אבל בואו נסתכל למה האדם הזה הגיע למצב שהוא, למצב שהוא גנב, ואז למצוא לימוד זכות גם בדברים, בנקודות השליליות שבאדם. כשאנחנו עושים את זה, מה אנחנו פועלים בזה? מה, מה אנחנו פועלים בזה? אז אומר רבנו, אומר רבנו כמה, כמה וכמה דברים, קודם כל דבר ראשון זה האדם עצמו שעושה את העבודה של לימוד זכות, האדם עצמו זה נקרא למצוא חן, נקודת חן בשני, אז אומר, אומר רבנו יסוד מאוד גדול בזה, זה התיקון של השנאת חינם, התיקון של השנאת חינם שאדם משתדל ללכת למצוא נקודות טובות בשני וללמד עליו זכות גם במקום שהוא לא בסדר לאט לאט אנחנו נגלה בתוכנו שאנחנו אוהבים את השני ולאט לאט תתגלה בתוך האדם גם אהבה לכלל ישראל אהבה שהתורה מצווה עלינו ואהבת לילך כמוך התורה מגלה לנו פה בעצם יסוד עמוק אהבה קיימת רק מה יש מסכים על האהבה הזאת אנחנו צריכים רק לפקוע בתוכנו את המסכים על אהבת ישראל שקיימת בתוכנו וממילא האהבה הזאת תתגלה ממילא תתגלה בתוכנו אהבת ישראל המסכים האלה, ממה נובעים המסכים? למה יש לנו מסכים בעצם על הנקודה של ואהבת להערכת, להערכה כמוך? אומר, אומר בינתם מליקותי הלכות, האדם מטבעו שופט כל הזמן. כל יום, מהרגע שאנחנו פותחים את העיניים עד הרגע שאנחנו הולכים לישון, אנחנו שופטים. כל אדם עשה בערך במשך היום לפחות בין 900 ל-1800 משפטים באותו יום. על האישה שלו, על הילדים שלו, על ההורים שלו, על האחים שלו, על החברים שלו, על השכנים שלו. ואחר כך הוא מגיע לנתניהו. אחר כך נתניהו מגיע לפוטין. אין כזה דבר שאנחנו לא שופטים כל הזמן. האדם חייב לשפוט. זה חלק מתכונות הפנימיות של האדם. אומר, רבי נתן אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אם אדם לא מתבונן ועושה את זה באופן טבעי, לעולם האדם ידון כל האדם לכף חובה. טבע האדם זה לדון לכף חובה. למה? מדוע? כי התורה גילתה לנו יצר האדם רע מנעוריו יצר האדם רע רואה רע בשני זה היצר הרע יצר רע זה לראות רע בשני אז אם אנחנו לא עובדים על הנקודה הזאת אנחנו תמיד נשפוט את השני לקו חובה אומר רבנו מה העבודה שלנו העבודה שלנו זה לשבור את הטבע הזה ולהפוך את הכעס את ההקפדה את הטענה כנגד השני לנקודה טובה לעין טובה לכף זכות ועל ידי זה, כשאדם זוכה ללכת, על ידי זה אדם מסיר את המסכים שיש בתוכו. והמסכים זה, כל מה שאנחנו שופטים לא לטובה, כל מה שאנחנו שופטים לא לטובה, זה יוצר את המסכים, מסתיר מאיתנו את אהבת ישראל. עד שאדם, שאדם לא שם לב לדברים האלה, באמת, בתוך לב האדם יש, לפי האמת, אם הוא אדם שגדל באיזשהו מקום שלימדו אותו לא, לא, לא לראות בשני, לא להרביץ לשני, אז אדם לא ירביץ לשני, אבל בתוך הלב אדם מסתובב כל הזמן עם טענות, עם הקפדות ועם שנאה כנגד השני. מאיפה זה, מאיפה זה מתחיל? מאיפה נוצרים המסכים האלה? מאותה נקודה, מאותה נקודה שאדם באמת דן לקו חובה את השני, מזה נוצרים המסכים של שנאת ישראל. אם היינו רואים את זה, אם היו מראים לנו את הלב שלנו, היינו נבהלים מהדבר הזה, היינו רואים שאנחנו מלאים הקפדות וכעסים ושנאה כנגד השני. כל זה בא כל זה נובע שאדם לא שם לב איך הוא מסתכל על השני, שלא שמים לב זה הטבע, הטבע זה יצר, יצר, רע, יצר האדם רע מנעוריו, אז אנחנו הולכים בהקפדות. אומר רבנו העבודה שלנו בעניין הזה זה לשבור את זה ולהפוך את ההקפדה להבנה, להבנה, להסתכלות בנקודה טובה. אז דבר ראשון מי מרוויח מזה? הדבר הראשון שמי שמרוויח מזה זה האדם עצמו שעושה את זה, קודם כל האדם עצמו, הוא מתחיל להשתנות ואפשר לראות את זה, ממש בפשטות, אדם יעשה איזה תקופה מסוימת, היצר יבוא וימציא לך הרבה טענות כנגד השני, תתמודד איתו, תילחם, תגיד לו אני לא מקבל. עכשיו אני רק שבוע, לא יותר משבוע, שאף אחד לא יקבל יותר משבוע להסתכל בעין טובה על השני, כי לא נחזיק מעמד, זה יותר מדי, יותר מדי קשה, שבוע, יותר משבוע להסתכל בעין טובה זה כבר מוגזם. מה אתה רוצה להגיד לי שבוע ימים אני צריך להסתכל על השכן שלי, שאני כל יום... אני שלוש עשרה פעמים ביום, החלתי לו שישרפו אותו, אתה רוצה שאני אסתכל עליו עכשיו בעין טובה? אז רק שבוע, להגדיר את זה רק שבוע, מיום ראשון בבוקר עד יום שישי שעה לפני כניסת שבת, בשבת לא חייבים לדולקף זכות, אחר כך ביום ראשון שאחרי זה, אפשר לקבל עוד איזה יומיים שלושה. אז האדם שיעשה את זה, ירגיש פתאום איך הלב שלו משתנה, זה ממש בדוק ומנוסה, גם מניסיון אישי וגם מהרבה שסיפרו לי, אדם שהולך עם הנקודה הזאת, לא יבין אפילו, אפילו האדם לא שם לב, פתאום הלב שלו משתנה, פתאום הוא מתחיל להסתכל על השני, בגלל שבאמת בפנימיות שלנו אנחנו כן רוצים להסתכל בעין טובה, מצד הנשמה האלוקית אנחנו כן רוצים את זה, שזה מתחיל להאיר באדם, האדם מרגיש האדם מרגיש אהבת ישראל, רבנו אומר, שהיה, מה היה דרכו של משה רבנו, שהיה מקשר את עצמו עם כל יהודי ואפילו הפחות שבפחותים שנפל לעשרה קטרין דמאסבוטה מה זה עשרה קטרנדים הסבוטה? יהודי שעכשיו מרחף בעולם האצילות דקליפה כי הוא לקח איזה כדור וכל כולו לא יודע בכלל איפה הוא חי אז הבן אומר בתורה פ"ב חלק שני שגם אם היהודי הזה היה מתקשר משה רבנו היה מוצא בו נקודה טובה יש לי ידיד טוב והוא ברוך השם צדיק מאוד גדול אדם מאוד מאוד ירא שמיים שנים של עבודות התבודדות ותפילה אבל אני לא יכולתי להעיר לו, אבל תמיד שמתי לב שמרוב הער, באמת האור, האור שבוער בו, אז תמיד היה לו איזו הקפדה. היה רועה יהודי, היה רועה יהודי שלא כל כך הולך לו בסדר, זה היה, לא היה, היה קשה לו ללמד לכף זכות. כמה פעמים אמרתי לו, תראה, תראה תורה רשפ"ב וזה, הוא אמר, כן, נכון, תורה רשפ"ב, זה האמת. הכלל הוא שאתה צריך לדון כל אדם לכף זכות. אמר לי, אבל תראה, חז"ל אמרו לנו שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז אני מצאתי כמה אנשים שהם יוצאים מן הכלל הזה, שעליהם לא צריך, מצווה לא לדון אותם לכף זכות. טוב, בסדר, כל אחד עם ההסתכלות שלו. היהודי הזה, השם אוהב אותו מאוד וריחם עליו, ויום אחד העביר בו איזה רוח של שיגעון, ותקופה, לא תקופה ארוכה, איזה שלושים יום ושלושים לילה, קיבל שיגעון, ופתאום התחיל ללכת למקומות שבכלל לא שייכים לו וכן הלאה. יום אחד הוא בא ואומר לי, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך, עכשיו הוא מדבר אליי בהקפדה. הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע, אני אתמול בערב, ככה הסיפור, הייתי באיזה בר בתל אביב. אמרתי לו, ברוך השם, חצות, תיקון חצות עשיתם שם, בטיור בב, בב, בבר הזה. <laughs> אומר לי, אז עכשיו <laughs> אמרתי לו בצחוק, אז הוא הקפיד עליי. אומר, לא, לא, תשמע, זה רציני. אמרתי לו, בסדר, אז אני מקשיב לכל דבריך, אם זה רציני, אני מקשיב לכל דבריך. אומר לו, תשמע, ככה הוא מספר לי, אתה יודע, בשתיים וחצי בלילה, היה קצת התפנה שם, ואני יצא שישבתי קרוב לשעה עם הברמן. הוא אמר לי, אתה יודע שהוא נשמה טהורה? אתה יודע מה אתה חושב, שזה שהוא ברמן הוא לא נשמה טהורה? אמרתי לו, כן, אתה בטוח, אולי שתית משהו ואתה מדומיין? אז הוא אומר לי, לא, לא שתיתי. אני אומר לך, היהודי הזה, דיברנו שיחה מלב אל לב, אני רוצה להגיד לך, ממש נשמה טהורה. ועכשיו הוא משכנע אותי. אז אמרתי לו, טוב, שכנעת אותי, קיבלתי. הברבן הזה זה לשבת תורה. אמרתי לו עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו אתה שאלת אותי מה קרה איך כזה רוח שרה לקחה אותך לכזה מקום. אמרתי לו כל מה שהרוח שרה לקחה אותך למקום הזה שתגלה שיש ברמן גם כן עם נשמת תורה. לא רק, לא רק, לא רק לך ולחברים ול, שלך יש נשמת תורה גם לברמן יש נשמת תורה. לפעמים זה מה שאמרתי לפני שנים מהרב ברלנד שלי אתה שמע שלפעמים מסובבים את האדם כמה סיבובים בכדור הארץ רק שיגלה שיהודי הוא בן אדם טוב גם במקומות שהוא חשב שהוא לא בן אדם טוב אז, ה... אז זה מה שרבנו אומר זה כשאדם עושה את העבודה הוא מתעורר לעבודה הזאת זה הרווח שהאדם בעצמו מרגיש האדם שעושה את העבודה של לדון לכף זכות שאמרנו בשתי בחינות א' לחפש נקודות טובות בכל יהודי דבר שני ללמוד ביישוב הדעת להתבונן שגם הדברים שהוא לא בסדר בוא נתבונן כמה הוא אשם בזה בוא נראה איפה הוא גדל איך חינכו אותו יש, יש אנשים שגדלו זה שם פעם שמעתי מאדמור מפוריסוב שסיפר שהיה איזה מעשה עם אחד הצדיקים שדן לכף זכות איזה פושע גדול ואז בזכות זה ניצלו שהיה שם ניסים גדולים בזכות זה אז שאלו אותו תלמידים אבל איך דנת אותו לכף זכות אז הוא אומר לי אני הסתכלתי על הבן אדם הזה, היה שודד, הסתכלתי על הבן אדם הזה ואמרתי איך בן אדם יהודי מגיע לזה שהוא ישדוד אנשים על הדרכים, זה היה לפני שעוד היו בכרכרות, אז הוא אמר להם, הילד הזה גדל, מן הסתם, הסתכלתי, אם הוא הגיע למצב שהוא שדד, שהוא כבר היה ילד קטן, לא היה מי שייתן לו לאכול, הוא היה הסתובב בשוק, אז בתות המקומה זה היה דברים מצויים, הוא אומר לו להסתובב בשוק, הוא היה רעב, הוא היה בן ארבע-חמש, הוא היה רעב מה הוא ראה? דוכן של תפוחים. והוא היה מאוד רעב, ילד קטן, רץ, לקח תפוח, ברח, ואכל את התפוח. מה, מה הוא... למחרת, אחרי יומיים, שוב פעם חזר. ככה כמה פעמים זה חזר. ילד הוא מאוד מאוד תמים. אז מה הוא הבין? הוא רואה, כשאני רעב, מה אני צריך לעשות כדי, כדי לאכול? צריך לגנוב. ברגע שילד בגיל חמש, שש, קורה לו כמה פעמים הדבר הזה, צריך לדעת, נשאר חקיקה בלב שלו, כדי לאכול צריך לגנוב. והוא אמר, אמר להם ככה הוא נהיה השודד. על הנקודה הזאת, שם בסיפור, הוא סיפר לי אדמו"ר מפורסוב, היה להם שם ניסים גדולים מאוד, כתוצאה מההסתכלות שלה, של אותו צדיק על הדבר הזה. אז זה רבינו אומר, קודם כל מי שעושה את העבודה הזאת, הוא עצמו מרוויח רווח גדול מאוד. הוא מקיים את דבואי חז"ל, מתחיל להתקרב ללכת בדרך הזאת, ואהבת להערכה כמוך. וזה אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול שכל התורה עומדת עליו, על ואהבת להערכה כמוך. זה נקודה אחת, אבל רבנו בתורה, בתורה רפ"ב רבנו אומר עוד נקודה בדבר הזה, אומר עוד יסוד וזה לכאורה יסוד, שצ... נקודה שצריך קצת להבין, רבנו אומר לא רק שהאדם שדן לכף זכות אתה, הוא, הוא בעצמו מרוויח, אלא את אותו אדם שדנו לכף זכות והוא בכלל לא יודע, ראובן עכשיו יסתכל על שמעון, הוא לא מכיר אותו ושמעון לא מכיר את ראובן ראובן הסתכל עליו בעין טובה, אומר רבנו, גם שמעון שהסתכלו עליו בעין טובה והוא לא יודע את הדבר הזה, רבנו ככה אומר את הלשון הזאת, הוא באמת מעלה אותו מכף חובה לכף זכות, והוא יכול להחזיר אותו בתשובה שלמה על ידי, על ידי הכף זכות, לכאורה זה דבר פילי, זה תמיד מאוד קשה, הדבר הזה, כשלומדים תורה רשפ"ב זה דבר מאוד קשה, ראובן שעשה את העבודה והוא הרוויח, זה אנחנו יכולים להבין, זה יכול לקיים זכה להתקרב, ללכת בדרך של ואהבת הלכה כמוך. אבל שמעון שדנו אותו לכף זכות, והוא לא יודע בך שדנו אותו לכף זכות, איך מעלים אותו מכף חובה לכף זכות? ועכשיו רבנו ממשיך ואומר עד שיחזור בתשובה. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב על, על היסוד הזה, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר כך, אומר איך משיח יגאל את העולם? על ידי שהוא ידע, יש לו כזה כף זכות על כל העולם כולו, על כל עם ישראל, על כל יהודי שהקדוש ברוך הוא ידון בזכותו את כל, את כל העולם לכף זכות ויביא את הגאולה ככה כותב רבי צדוק הכהן מלובלין אבל עדיין נשאלת השאלה אנחנו מסתכלים על בן אדם דנו אותו לכף זכות אומר רבנו רבי צדוק על ידי זה אתה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות ועל ידי זה הוא יחזור בתשובה שלמה איך הדבר פועל עליו באיזה אופן הדבר פועל עליו כדי להבין את זה קצת להתבונן בזה יש מעשה שמובא בגמרא במסכת חגיגה מספרת סיפור קצר שאחד החכמים של הגמרא קראו לו רבא ברשילה יום אחד פגש את אליהו הנביא ורב ברשילה שאל את אליהו הנביא ככה הוא רצה קצת לשמוע לקבל מידע מה קורה שם למעלה אליהו הנביא למעלה למטה יכול לגלות שאל אותו רבא ברשילה מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו אז אמר לו אליהו הנביא לרב ברשילה עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם החכמים אומר, בר יוחא, אומר בר כך וכך, רבי יהודה אומר כך וכך, רבי אליעזר אומר כך וכך, וכן הלאה. אמר לו, אבל מוסיף אליהו הנביא ואומר לרב בר שילה, אבל דברי תורה בשם רבי מאיר, הקדוש ברוך הוא לא אומר. התפלא מאוד רב בר שילה, ואמר לו, למה, למה הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשם, בשם רבי מאיר? הרי היה חכם גדול מאוד, היה צדיק מאוד גדול, למה הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה? אמר לו אליהו הנביא, מכיוון שרבי מאיר המשיך ללמוד תורה מאלישע בן נבויה גם אחרי שהוא התפקר וירד מן הדרך ורבי מאיר המשיך ללמוד מנו תורה למה רבי מאיר המשיך ללמוד מנו תורה? כי אלישע בן נבויה היה חכם מאוד מאוד גדול ורבי מאיר ראה שיש עדיין, יש לו עדיין מה ללמוד מאלישע בן נבויה אז אמר לו אליהו הנביא בגלל שרבי מאיר המשיך ללמוד תורה מאלישע בן נבויה גם אחרי שהוא התפקר לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו אז על זה הקשה והתפלא מאוד רבה ברשילה אמר לו אני לא מבין אני מחילה לא מבין את הקדוש ברוך הוא למה הוא לא הסכים למה הוא לא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר הרי ידוע כך הוא אומר לו הרי ידוע שרבי מאיר שהיה בעצמו חכם וצדיק מאוד גדול ידע לברר את דברי התורה של אלישע בן נבויה ומה שהיה אמת וטוב לקח מה שהיה פסולת ידע לדחות על זה הוא אמר לו רבי מאיר רבה ברשילה אמר לו רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק. כוונה שרבי מאיר שקיבל שמע את התורה מאלישע בן נבויה זה כמו הרימון זה משל. שברימון יש קליפה שהיא לא טובה ויש הפנימי שהוא טוב. אז כך גם רבי מאיר ידע לברור ולקחת את הטוב שבתורה של אלישע בן נבויה ואת הקליפה את החלק של הפסולת הוא, הוא ידע לברור את זה לדחות את זה. אז מדוע הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר. אמר לו אליהו הנביא עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר והרבי מאיר אומר כך אומר ורבi... והקדוש ברוך הוא אומר רבי מאיר אומר ומתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר לכאורה הרי זה פלא הדבר הזה פלא זאת אומרת יש לימוד זכות על רבי מאיר ורבה בר שילה לימד זכות על רבי מאיר כמו שאנחנו רואים מהמעשה הקדוש ברוך הוא לא יודע את הלימוד זכות הזאת הרי בין רבי מאיר בר שילה עברו כמה עשרות שנים לפחות אם לא יותר לפחות כמה עשרות שנים, הוא היה תנא, הוא היה המורה, לפעות כמה עשרות שנים. בכל התקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא לא ידע ללמד זכות על רבי מאיר. הקדוש ברוך הוא לא יודע את הכל, ברור שהוא יודע את זה. אז אם הוא יודע, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר דברי תורה בשם רבי מאיר, עוד לפני שרבא ברשילה אמר את הלימוד זכות הזאת. אלא פה לומדים יסוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא אמר, אומר לנו, אתם שותפים איתי בהנהגת העולם. יש דברים... שכביכול, אחרי שהקדוש ברוך הוא קבע את סדרי ההנהגה של הבריאה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני כביכול לא יכול לעשות את זה. אני ללמד זכות לא יכול. ואז מה? ואז הקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה שמישהו מאיתנו, אדם בעולם הזה, ילמד זכות. ואומר, אם אתם תלמדו זכות אחד על השני, כביכול אז נודע לי באמת הזכות הזאת ואני פועל עם הזכות הזאת. מדוע הקדוש ברוך הוא עשה את זה? באמת, הקדוש ברוך הוא עשה את זה מצעד, על לתת את החשיבות לעם ישראל, שאנחנו, מה, אתם שותפים עם מי בסדר הנהגת העולם. קרוב אומר, יש דברים, אני לא יכול לעשות, אתם יכולים לעשות. תנו עוז לאלוקים. זאת אומרת, אנחנו נותנים כביכול לקדוש ברוך הוא את הכוח. הגמרא מלמדת אותנו, שברגע שיש לימוד זכות למטה, מיד יש לימוד זכות למעלה. ועד שאין לימוד זכות למטה, אין לימוד זכות למעלה. הקדוש ברוך הוא אומר אני לא, אני, אני מצידי כביכול, לא, אין לי רשות בסדר שהקדוש ברוך הוא בעצמו רצה ככה שיהיה סדר הנהגת העולם לכן זה מה שאומר רבנו, רבנו אומר ברגע שאתה דן לכף זכות ואתה דן לכף זכות בדרך נכונה א', אתה מסתכל בנקודות טובות שיש ביהודי ב', אתה, אתה אומר זה שהוא מתנהג לא בסדר כמה לימוד זכות יש עליו בזה שמה הסיבות, מי יודע, מי יכול לדון אותו. לכן חז"ל אמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מי יכול להגיע למקום של האדם השני, זה השורש הנשמה שלו, כל הגלגולים שלו, כל מה שעבר עליו, אם אתה יודע את כל זה, תדון אותו. אז רבנו אומר, מי שידע את כל זה, ידע גם לדון לכף זכות, כל אדם. אז זה, זה, זה היסוד הזה, זה מה שרבנו אומר, אנחנו יכולים באמת להעלות אחד את השני, אנחנו באמת יכולים להעלות אחד את השני על ידי זה שאנחנו מסתכלים בעין, בעין טובה, בעין טובה. לפני שנים שאלתי את אחד מזקני ברסלב, אמרתי לו, היה מישהו שהיה לוחם גדול מאוד בתורה, ואמרתי לו, שאלו אותי את השאלה הזאת, אז אמרתי אני אברר את זה, שאלו אותי, ואני שאלתי, האם אפשר לדון גם אדם כזה לכף זכות? היה, עשה, בה, הרבה בעיות, עשה הרבה בעיות לתורה, עשה הרבה בעיות לתורה. אז הוא אמר לי, מה כך, על רשעים גדולים צריכים שיהיו צדיקים גדולים ללמד עליהם כף זכות. אנחנו אמר, אנחנו צריכים ללמד כף זכות על אנשים פשוטים. אנחנו נסתפק בזה שנלמד זכות על, על אנשים פשוטים. ובאמת, זה עיקר העבודה שלנו, זה קודם כל לא לקחת עכשיו, אולי יש כמה אנשים במדינה שהם ממש ממש לוחמים בתורה, אז אנחנו לא יודעים איך לדון אותם לכף זכות. צריך דעת גדולה איך לדון אותם לכף זכות. אבל אנחנו צריכים, העבודה שלנו זה על אנשים פשוטים. על אנשים פשוטים זה קשה היום לד... בכלל שלא לראות כף זכות באנשים פשוטים. מי בכלל יודע מה הוא עושה? היום מה הזכות של הדור שלנו? וזה גם כתוב בהלכה. הרב עובדיה מביא בספר יביע עומר לפחות עשרה פוסקים שפסקו על הדור שלנו, אדם שנולד במשפחה חילונית, תינוקות שנשבו ואנחנו רואים את זה גם בפשטות, זה לא, זה, זה סברה מאוד, זה שכל מאוד פשוט להסתכל על זה. בן אדם גדל איפה שהוא גדל, התחנך איפה שהוא התחנך, מה, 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 מה יעשה הנאו ולא יחטא? אמרו לו, אם יהיה לך איזה תאווה שאתה יכול לקיים ואתה לא תקיים אותה, אתה תלך לגיהנום. זה החינוך, זה החינוך הת... המערבי זה, שכל תאווה שיבוא לידיך ולא תעשה אותה, אתה עתיד לתת את הדין. יש כאלה שיש להם מקור בגמרא. שאם אדם יכל ליהנות ממשהו בעולם הזה ולא להילה עתיד לתת את הדין אז בסך הכל שינו רק את זה בדבר קטן ובכל, בכל דבר זה הולך ככה הרחיבו את זה על כל דבר ודבר אז זה, זה, זה היסוד שהולכים בדרך הזאת בדרך הזאת צריך לדעת מחזירים את עם ישראל בתשובה כפשוטו ככל שיתרבה התורה לכן רבנו אמר אם תורה רשפ"ב צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו זה ההסתכלות החיובית, צריך גם לדעת, הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף יהודי, אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מוותר על איזשהו יהודי. אז סיפרנו לפני כמה זמן, לא פה, במקום אחר סיפרתי, שהכרתי איזה יהודי, הוא, גר ב... הוא לא גר בארץ, שפגשתי אותו באומן לפני כמה שנים, אחרי שהכרתי אותו, אמרתי לו, אתה יודע, אתה חידשת לי חידוש גדול מאוד ברבנו. אמר לי, מה, אני לא יודע תורות ברבנו, אני תלמיד, אני לא יודע. אמרתי לו כן אבל חידשת לי חידוש גדול מאוד אמר לי איזה חידוש? אמרתי לו אם רבנו עזר ליהודי לי כמוך עכשיו באמת אין שום ייאוש לאף יהודי בעולם אמרתי לו יותר גרוע ממך אני לא הכרתי אף אחד זה, ואם רבנו גם, גם לך עוזר אז הוא כבר יכול לעזור לכל נשמות ישראל אז אמר לי אתה בטוח שאני הכי גרוע? אמרתי לו מה אתה אומר? הוא אמר לי כן אני הכי גרוע <laughs> אז <laughs> הוא הסכים <laughs> איתי אז מודה ועוזב הוא ירוחם אז זה מה שאומר זה מה שהתורה אומרת לנו, מציינת לנו, שתחילת כל העניין של קבלת התורה זה היה ואיחן, ישראל כנגד, ואיחן שם ישראל נגד ההר, זה העניין של האחדות. לכן חז"ל אומרים בימי אחאב שהיה מלך בישראל שהיה הרבה מאוד עבודה זרה, התחתן כידוע עם אישה, מלכה, קראו לה איזבל, הייתה, הייתה מומחית גדולה מאוד בעבודה זרה, אומרים חז"ל ואף על פי כן כל תקופת אחאב לא בא צר ואויב בישראל, לא, ניצ... לא ניצחו את ישראל בשום מלחמה. חז"ל מאוד מתפלאים על מה ולמה. אחיו עבודה זרה הוא הכניס בכל עם ישראל אבל דבר אחד הוא אומר בלי לשון הרע. יהודי שהיה מדבר לשון הרע בימי אחיו, היה מקבל מכות. אתה רוצה לעשות עבירות אין בעיה רק בלי לשון הרע אל דבר שום דבר רע נגד יהודי. אומרים חז"ל בזכות זה שקיימו שלא דיברו לשון הרע בעם ישראל בזכות זה לא בא צר ואויב בשערי ארץ ישראל אבל צריכים לדעת האחדות זה השמירה השמירה הכי גדולה זה הנקודה של האחדות זה נקודה אחת נקודה נוספת בעניין של מתן תורה יש שאלה שהמפרשים שואלים הקדוש ברוך הוא התגלה בהתגלות הגדולה ביותר שהייתה עד בית משיח צדקנו מבריאת העולם הקדוש ברוך הוא אמר לנו עשרת הדיברות בהר סיני הקדוש ברוך הוא אמר לנו את עשרת הדיברות ובין היתר בעשרת הדיברות כתוב כמו שאנחנו כולנו יודעים לא תגנוב לא תרצח לא תנאף לא תחמוד אשת רעך לא תחמוד בית רעך לכאורה המפרשים שואלים פה קושייה שאלה למעשה זה אפילו שתי קושיות שמשורש אחד מיסוד אחד ידוע שהקדוש ברוך הוא לפני שנתן את התורה הלך לאומות העולם ושאל אותם אם הם רוצים לקבל את התורה הלך לשר של אדום ושאל אותו אתם רוצים לקבל את התורה? אמר לו מה כתוב? לא תרצח. אמר לו לא, לא שייך אצלנו לא תרצח. השר של אדום אמר לא, לא שייך אצלנו לא תרצח. הלך לישמעאל, לשר של ישמעאל, מה כתוב? לא תגנוב. אמר, אמר לא שייך אצלנו, השר של ישמעאל אמר לקדוש ברוך הוא לא שייך אצלנו לא תגנוב. עד שבא לישראל רוצים את התורה לא שאלו שום שאלה נעשה ונשמע וברוך השם קיבלנו את התורה. לכאורה הרי מדינות אדום היום, יש חלק מהמדינות שאנחנו מכירים, למעשה בכל מדינות אדום שיש היום וגם בכל מדינות ישמעאל, נסתכל בחוקים שלהם, בספר החוקים שלהם ונראה אם כתוב שמה מה, מה עושים על רציחה אדם שרוצח מה דינו, הם יותר מחמירים מאיתנו, אדם שהורג בארצות הברית שזה מדינת אדום או ברוסיה, הורגים אותו, יכולים להוציא אותו להורג בישמעאל אדם שגונב בערב הסעודית אתם יודעים מה עושים לאדם שגונב קודם כל מורידים לו את הכף יד אחר כך מדברים איתו זה, זה, זה התנאי זה התחלת העונש שלו מורידים לו את הידיים אתה גונב מורידים לך את הכפות ידיים לכאורה זה לא מובן השרים של האומות האלה לא רצו לקבל את התורה בגלל הדברים שהאומות בעצמם הנהיגו אצלם את כל התקנות האלה את כל החוקים האלה אז למה אם אתם הנהגתם את זה בעצמכם מה אחמד לכם שזה יהיה כתוב בתורה שתקבלו את זה מצד התורה לא שווה לכם לקבל את התורה אם אתם בעצמכם הולכים בדרך הזאת זה נקודה אחת, שאלה אחת. שאלה נוספת זה לכאורה אם מוח אנושי וסברה פשוטה יכולה הייתה לבוא ולתקן שאסור לגנוב, אסור לרצוח, אסור לנעוף, אסור לחמוד רשת רעיך ובית רעיך וכן הלאה שזה לא רק יהודי יכול לחשוב את זה, אפילו גוי חושב את הדבר הזה גם הגויים רואים בספר חוקים שלהם כתוב כל הכללים האלה אם זה דבר שהשכל האנושי מבין מעצמו ומדעתו בשביל מה היה צריך להיות התגלות אלוקית כל כך גדולה שלא הייתה מעולם ולא תהיה עד זמן ביד משיחת עדכנו כדי להגיד לנו את הדברים האלה מה שאדם יכול להבין מעצמו לא צריך, לשמ... לא צריך התגלות של נבואה בשביל הדבר הזה אדרבה חכם עדיף מנביא הקבוצה נתן לנו שכל ובשכל שלנו אנחנו נגיע למסקנה הזאת שאסור לגנוב, אסור לרצוח, אסור לנאוף וכן הלאה. ואז, אז ממילא לא צריך שהקדוש ברוך הוא יתגלה לנו בהתגלות כזאת גדולה כדי להגיד לנו את הדברים שאנחנו יכולים להבין מעצמנו. זה שתי שאלות ששואלים המפרשים על הנקודה הזאת. וכאן בעצם נמצא פה נקודה מאוד מאוד יסודית, נקודה מאוד עמוקה. באמת מה שכתוב בספרי חוקי הגויים שאסור לגנוב, אסור לרצוח זה לא מה שאנחנו קיבלנו בהר סיני, זה שתי דברים אחרים לגמרי, אומרת, זה לא יקרב זה אל זה. מה שהגויים תיקנו תקנות זה איך מנהלים מדינה בצורה מסודרת. מדינה בצורה מסודרת הם הבינו שצריך למנוע שיהרגו אחד את השני, אחר אחרת זה, זה שבט ברברי הורגים אחד את השני. כדי לנהל צורת חיים מתוקנת, צורת מסחר מתוקנת, צריך למנוע לאסור גנבות, כדי שזה יהיה שיהיה מסודר ומתוקן. אבל מה שאנחנו קיבלנו זה לא מה שאנחנו קיבלנו, אנחנו קיבלנו נקודה הרבה הרבה יותר עמוקה ופנימית, הקדוש ברוך הוא פונה בהר סיני ועל זה הוא קראת איתנו את הברית, לא תרצח ולא תגנוב הכוונה, ומה שקיבלנו בהר סיני זה הכוונה לעקור את המידות האלה מהשורש הפנימי ביותר, זה לתקן בתוכנו את העניין של הרציחה, את העניין של הגניבה בשורש הפנימי, מה זה השורש הפנימי של רציחה? עד שאדם מגיע להרוג את השני זה לא פשוט זה תהליכים מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל מכעסים, זה מתחיל מהקפדות, זה מתחיל מקנאה, מתחיל משנאה הדברים האלה מתחילים. התורה בוודאי שאומרת לנו גם לא בפועל להרוג אחד את השני, ודאי שכן. אבל עומק הציווי של התורה אלינו, זה אומרת לנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא מסתפק שלא תהרגו אחד את השני. הדרישה, שזה העבודה שלנו, זה לעקור את הרצון, את השורש של הרציחה, שזה כעס, הקפדה, שנאה. עין הרע, אחד, אחד על השני לעקור את זה מהשורש, לעקור את הלא תגנוב מהשורש שגם בדקות שבתוך הנפש אני לא יוצר רכוש של השני אם זה לא מגיע לי, זה, זה, זה נקרא, זה הכוונה של, ה, של התורה, לכן מה שכתוב אצל הגויים ומה שכתוב אצלנו זה שתי דברים אחרים לגמרי, לעשות סדר חברתי זה גם גויים יכולים להבין את זה, לעקור את המידות הלא טובות מתוכנו זה אין שום נברא, לא מלאכים, לא גויים ולא שום נברא שיכול לעבוד על הנקודה הזאת. זה רק עם ישראל יכול לעבוד על נקודה כל כך פנימית וכל כך קשה, כי אין דבר יותר קשה, ללכת ולכבוש עיר ולטפס על הרים ולנסוע בכל מיני, להיכנס לכל מיני סכנות. אומרים חז"ל זה אפילו לא גבורה נקרא, מה זה גבורה? מה זה נקרא גבורה? זהו הגיבור הכובש את יצרו, מה זה היצר? היצר זה המידות שבתוכנו, זה לעקור את המידות שבתוכנו, אין דבר יותר קשה בעולם מהדבר הזה, וזה למעשה כל התכלית, הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, הוא לא קראת איתנו ברית על איזשהו סדר מדיני, איזה סדר חברתי, אלא הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית על העבודה הפנימית שכל אחד מאיתנו צריך לעשות, ועל ידי זה אנחנו זוכים למעשה לכל מה שהתורה מבטיחה לנו לפני כמה חודשים הייתי בכלא באר שבע אז מסרנו ש... שם שיעור לא, לא במעצר רצו לעצור אבל לא, זה לא היה מעצר זה היה רק שיעור כשיצאנו מהשיעור ניגש אליי אחד המשתתפים ואמר לי תגיד לי מה ההבדל בין מלאכים לבני אדם הסתכלתי אמרתי לו אני באמת לא יודע אמר לי תראה הם, אנחנו לומדים תורה גם הם לומדים תורה אנחנו מתפללים גם הם מתפללים אנחנו מזמרים לכבוד השם גם הם מזמרים לכבוד השם מה, אבל לנו יש עבודה אחת שאין להם, לתקן את המידות שלנו. למלאכים אין בעיה עם המידות. אבל, אמרתי לו שזו נקודה נפלאה מאוד. נקודה נפלאה מאוד, זו נקודה אמיתית מאוד הדבר הזה. כל מה שהקדוש ברוך הוא, עיקר העבודה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם הזה, זה תיקון המידות. וזה מה שקיבלנו בהר סיני, אתה לא תגנוב, לא תרצח, לא תנף וכן הלאה, זה לעבוד, לחפש דרך ולעבוד איך מתקנים את זה מתוך הפנימיות שבפנימיות שלנו, איך מתקנים את הדבר הזה, ובאמת אין דרך יותר קשה מזה, זה מאוד מאוד קשה, העבודה הזאתי זה העבודה הכי קשה, כל המידות הפנימיות לעקור אותן, אין דבר יותר קשה מזה, לכן החז"ל אומרים אין גבורה אמיתית בעולם, אלא הגבורה הזאת שאדם נכנס למלחמה הזאת, כנגד הפנימי, נגד התיקון הפנימי של המידות שלו, מדוע לא? למה? בסדר, אוקיי, זה הגבורה הכי חשובה. חז"ל אומרים שאין גבורה אחרת, כל השאר זה לא נקרא גבורה, למה לא? בא בן אדם מרביץ לעשרה אנשים, מה זה לא גיבור? אומרים חז"ל לא זה לא גיבור, למה? כי באותו רגע היצר הרע השתתף באיזושהי בחינה בדבר הזה, ברגע שהיצר הרע משתתף בדבר הזה הוא כבר לא עשה עבודה פנימית, היצר הרע עזר, עזר לו את הדבר הזה, אדם יודע ש, שידברו עליו איזה שבח הוא מוכן לחצות את כדור הארץ ארבע פעמים, ללכת סביב כדור הארץ על קו המשווה, ארבעים ושתיים אלף קילומטר, הוא מוכן ללכת ארבע פעמים רק שיגידו לו איזה שבח. אז מי הלך פה ארבע פעמים סביב כדור הארץ? לא אתה הלכת, היצר הרע של הגאווה שלך הלך. וזה יחיה אותך כל רגע ורגע, שאדם יודע שיכול להיות שיש איזה יהודי שאומר עליו איזה דבר שבח, צריך לדעת, הוא יכול לעשות את כל הדברים שבעולם, רק שיגידו עליו את הדבר הזה. כי היצר רע אוהב גאווה, הוא אוה באמת המלחמה האמיתית, הגבורה האמיתית זה בשעה שאדם זוכה להיכנס לדרך של עבודה למידות שלו. מה, איך עושים את העבודה הזאת? יש כמה, כמה יסודות בעבודה של תיקון המידות. הדבר הראשון זה, קודם כל רבנו אומר בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן, אחד, אחד הנקודות, העצות שרבנו חוזר עליהן הרבה פעמים, זה נקרא, רבנו קורא לזה משפט, שאדם יעשה משפט. מה זה משפט? שאדם ילמד איך להתבונן בתוכו, שאדם ילמד להתבונן מה קורה לו בתוך הלב בכל מיני מצבים, כי הרבה פעמים עוברים לנו דברים בתוך הלב, אנחנו בכלל לא שמים לב, אנחנו כועסים על מישהו, אחרי חמש דקות אנחנו בכלל לא שהכעסנו, טוב זרקנו לו איזה מילה לא טובה, נו אז מה, לפני כמה חודשים הייתי איזה בעיה של שלום בית, אז האישה אמרה, אומרת הוא הרג אותי, אמר, אמרתי לה את חיה, אז, אז היא אמרת לה, טוב, אז מה התכוונת שהוא הרג אותה? היא אומרת, אתה יודע איך הוא דיבר אליי בבוקר? הוא יצא ל... לה... הלך לכולל, היא אומרת לי, אתה יודע איך הוא דיבר אליי בבוקר? אמרתי לה, אמרתי, לה, אמרתי לה, מה הוא דיבר? אמר, היא אומרת, כאלה הקפדות. אמרה מה שאמרה, אמרה. שאלתי אותו, למה אמרת לה את זה? מה הוא אמר לי? אמר לי, לא, אני לא אמרתי לה את זה בכלל. איך זה יכול להיות? מה זה, מה זה פה עכשיו? המדען עמיד אחד עם השני, מי צודק? אמרתי לבעל, אמרתי לו, מה הנקודה פה? אתה אמרת ואתה באמת לא שמת לב לזה בכלל שאמרת את זה. מדוע? ברגע שאדם לא מתבונן וזה העניין שרבנו אומר שאדם צריך לעשות משפט עם עצמו. תתבונן איך התנהגת רק בשעות האחרונות. כך רק עשר, שתים עשרה עד עשרים וארבע שעות האחרונות, תתבונן איך אתה התנהגת. פתאום אדם יראה, כי עשיתי כמה דברים לא כל כך פשוטים. איך שדיברתי, איך שכעסתי, איך שהקפדתי. הלכתי ברחוב, אני לא יודע רק בהתבודדות בזמן שאדם עושה משפט, פתאום הוא רואה שהוא הלך באיזה רחוב, בסך הכל 500 מטר והיה לו הרגשה כשהוא הלך ברחוב, שכשהוא יגמור את ה-500 מטר האלה מחכה מישהו שרוצה ממנו דוח על כל תנועה שהייתה ברחוב. כאילו עכשיו היה איזה בלש או איזה איש מוסד של הרחוב הזה והוא חייב לדעת לתת דוח על כל אחד ופתאום אחרי 500 מטר מתברר, אם האדם יתבונן לא היה אפילו תנועה אחת ברחוב שלא שמתי לב יכול להגיד לך לבוש של כל אחד ואח, ואחת וכל, וכל דבר ודבר, פתאום האדם רואה כמה הוא לא שמר את העיניים בעצם בדרך הזאת שהוא הלך וכן הלאה ועוד הרבה הרבה דברים, פתאום האדם יראה איזה כעסים, איזה הקפדות, איזה גאווה וכל הדברים האלה. באמת כל אחד יכול לראות את זה וכל אחד יכול לתקן את זה, רבנו אומר מה התנאי הראשון שאדם יתקן את זה, קודם כל בכלל תראה איפה אתה נמצא, תראה את האמת תראה את האמת על עצמך, אז אמרתי את זה לאיזה יהודי, אז ברוך השם הוא קצת התקלות לרבנו, ככה הוא אמר לי, הוא אמר לי את זה ברצינות, הוא אמר לי תדע לך, אחרי שגיליתי את הדרך של המשפט, ירדתי בעיני עצמי, לפני זה הייתי בטוח שאני או המשיח או שאני הסגן של המשיח, עכשיו אני מסתובב עם הרגשה שהלוואי שאני אשכה לחזור בתשובה. אז פתאום האדם מתחיל לראות בתוכו כל מיני דברים, שאם אין את ההתבוננות, אין את המשפט, האדם בכלל לא יודע הוא לא יודע בכלל מה קורה בתוכו, הוא לא יודע בכלל מי הוא, רבנו אומר, היסוד הראשון של ההתקרבות לצדיק, בתורה סמאר זין חלק שני זה, מה זה, רבנו אומר, ונפקחים העיניים של האדם, והאדם מתחיל לראות איפה הוא אוכס במידות שלו. אומר, על זה, על הנקודה הזאת, אומר פרי הארץ, אומר פרי הארץ, אם אדם לא יודע את זה, אין לו שום קשר עם נקודת האמת. אם אדם לא יודע את החסרונות שלו, האדם לא מחובר בכלל עם נקודת האמת. גם אם יהיה ידע את כל התורה וגם אם יעשה מצוות, אם הוא לא יודע את הנקודה הפנימית איפה הוא אוחז במידות שלו הוא לא מחובר עם נקודת האמת הפנימית, הוא רחוק מהתחברות עם נקודת האמת הפנימית. אז זה, זה היסוד הראשון בתיקון שלמעשה על זה נכרת איתנו הברית, כמה שכתוב בעשרת הדיברות נכרת איתנו הברית על הנקודה הזאת שנעבוד על המידות האלה והיסוד הראשון זה המשפט, נקודת המשפט הדבר השני, אחרי שראינו מה אנחנו נעשה עם זה, צריך לדעת יסוד גדול, לא להיכנס ל לעצבות ו ופתאום אתה תראה שאתה הכי גרוע בעם ישראל, תגיד ברוך השם, השם נתן לי כזאת נשמה גבוהה, נתן לי את העבודה להיות הכי גרוע בעם ישראל, תקן את הכי גרוע, לא, שאדם, אבנו אומר, לא ליפול בדעתנו, בהרגשה, לא ליפול ממה שאנחנו נמצאים, למה? מדוע, למה לא? מכיוון שהמידות הלא טובות, התאוות זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, הוא נתן לנו בעצמו, מי נתן לנו את זה במתנה טובה? את כל, את כל המידות הלא טובות לתקן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו. אין לו טענה כנגדנו על זה שיש לנו מידות לא טובות. הטענה שלא כנגדנו למה אנחנו לא משתדלים ומתבוננים לתקן את זה, אבל זה שיש לנו מידות טובות, לא טובות אין, אין בעיה. לכן מיד כשאדם רואה את זה לא ייפול בדעתו ולא ייכנס לחלישות הדעת לעצבות, אלא מיד י יעלה את זה לתפילה, יגיד לקדוש ברוך הוא תעזור לי לתקן את זה, אני לא רוצה את הדברים האלה. כבר האדם עשה בזה תיקון מאוד גדול. זאת אומרת לראות את האמת ולבקש סייעתא דשמיא הרחמים ולעשות מחאה כנגד הדבר הזה, זה כבר מתקן הרבה הרבה מאוד מכל מה שצריך לתקן. דבר נוסף שזה למעשה יסוד גם בדבר הזה וזה יסוד גדול מאוד במתן תורה. ידוע דברי חז"ל, שחז"ל אמרו שבשעה שבשעה שהקדוש ברוך הוא התחיל להגיד את עשרת הדיברות עם ישראל שמע שתי דיברות לא אליך אלוהים אחרים על פניי אנוכי השם אלוקיך ולא אליך אלוהים אחרים על פניי פרחה נשמתם של עם ישראל לא יכלו לקבל לא יכלו לסבול את האור הגדול אנחנו לא יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא מדבר זה לא דבר פשוט זה אור עצום וכל העם רואים את הקולות אז כזה אור גדול לא יכלו עם ישראל לא יכלו לקבל לא יעלו לקבל את האור הגדול הזה. לכן אמרו מיד למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם, פן נמות. הם ביקשו ממשה רבנו שהוא יהיה, אנחנו לא נשמע את הדיבור של הקדוש ברוך הוא. אתה תשמע את הדיבור של הקדוש ברוך הוא ותדבר איתנו. הדבר הזה, היסוד הזה כתוב בשני מקומות בתורה, פה בפרשת יתרו, פעם נוספת בפרשת ויתחנן. בפרשת ויתחנן כתוב בלשון טיפה שונה כתוב דבר את עמנו ואל ידבר עמנו השם פה כתוב ודבר אתה שם, שם כתוב דבר את עמנו מה זה דבר את עמנו? רש"י מביא את דברי חז"ל תש כוחו של משה רבנו כנקבה מה הכוונה תש כוחו של משה רבנו כנקבה? משה רבנו אמר בשעה שמשה רבנו שמע שעם ישראל אומר דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם אומרים חז"ל שמשה רבנו אמר הבין למה הם לא רוצים לשמוע את הקול של הקדוש ברוך הוא? כי אינם רוצים לעבוד אותו, לכן הם רוצים התרחקות, בואו בוא, בוא נתרחק. ומשה רבנו הקפיד על עם ישראל בדבר הזה. הוא, הוא סבר, משה רבנו סבר שעם ישראל טועה, מה פתאום אתם מבקשים ממוצע ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתכם, תשמעו את הדיבור שלו, למה אתם צריכים ממוצע? עם ישראל לא הסכים, התנגד למשה רבנו, ואמר למשה רבנו דבר אתה, אתה את, עמנו ואל ידבר עמנו השם. הייתה מחלוקת, לא פשוט, במתן תורה הייתה מחלוקת בין משה רבנו לכל עם ישראל. אבל המחלוקת הזאת, אם כל עם ישראל חולק עם משה רבנו, מי יכול להכריע במחלוקת הזאת? זה <laughs> רק נשאר שהקדוש ברוך הוא יכריע במחלוקת הזאת. אז כתוב שם בפרשת בית חנן, אמר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, היטיבו אשר דיברו. באמת, את מי הצדיק הקדוש ברוך הוא? את עם ישראל במחלוקת הזאת. היטיבו אשר דיברו, ומי תן והיה לבבם זה עמי כל הימים. מה זה? הקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי שתמיד יגידו את הדבר הזה. מה? איזה דבר יגידו כל הימים? ומי ייתן והיה לבבם זה, כל הימים, על איזה? שהם אמרו שהם רוצים אותך כממוצע ביני לבינם. פה, מה עומק הדבר? שעם ישראל כיוון, כיוון לדעתו של הקדוש ברוך הוא בכל סדר הנהגת העולם. שמהו הסדר הנכון בהנהגת העולם? יש את הקדוש ברוך הוא, הבורא. האין סוף, המלך. אנחנו צריכים לקבל את האור שלו, את הדעת שלו, את ההדרכה שלו. מה, מה עם ישראל אמר? אנחנו רוצים שאתה משה תעמוד בינינו לבינו, אתה תשמע את דבר השם ואתה תעביר לנו את דבר השם ודרכך נקבל. אומרים חז"ל, חז"ל שאומרים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו היטיבו אשר דיברו, הוא התכוון להגיד הם כיוונו לנקודת האמת ולא אתה כיוונת לנקודת האמת בנקודה הזאת עם ישראל צודקים, זה הסדר הנכון, שצריך לקבל את העצה, את התורה, את האור, את ההדרכה, צריך לקבל את זה דרך הצדיק. התורה זה של הקדוש ברוך הוא, האור זה של הקדוש ברוך הוא, העצות זה של הקדוש ברוך הוא, אבל צריך להיות ממוצע, שממוצע שיהיה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא יגלה לנו את זה. ופה, כשהקדוש ברוך הוא אמר, היטיבו אשר דיברו, למעשה נקבע, או יותר נכון, התגלה הסדר הנכון, של כל תיקון העולם ומהו הסדר הנכון שתמיד בכל דור ודור יש בעם ישראל לפחות צדיק אחד בדרך כלל זה גם יותר אבל לפחות צדיק אחד שכביכול עומד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא והוא מקבל את הדעת את העצה את האור של השם ועל ידי שאנחנו זוכים להתחבר ולהתקשר איתו אז הוא מאיר לנו ומגלה לנו את זה וכל ככה דבר חריף ועמוק שלהגיד דבר בשם רבנו הארי כי אם נגיד את זה בשם ברסלב, יגידו ברסלב משוגעים, זה הם עם הדמיונות שלהם, בפרט שבעלי של תשובה הם בכלל מבולבלים, יש להם דמיונות, הם חולמים חלומות בלילה, הם קמים בבוקר, אומרים דברי תורה, אז לכן לא נגיד את זה בשם ברסלב, נגיד את זה בשם רבנו הארי, רבנו הארי כותב בספר עץ חיים, בשער מ"ב, אחד השערים שם בספר, הוא כותב שם, הוא אומר והצדיק הוא ממוצע בין בורא לנברא, יש כזה דבר, יש כזה דבר שנקרא ממוצע בין הקדוש ברוך הוא לבין, לבין, לבין בני אדם אם ברסלב יגיד את זה יגידו אתם עובדי עבודה זרה אבל למזלנו הרב רבנו ארי אמר את הדבר הזה אז מה זה הממוצע? מה הכוונה הממוצע? הכוונה הוא מקבל את כל אור השם את התורה את הדת של הקדוש ברוך הוא ואנחנו מקבלים את זה ממנו אבל מוסיפים המפרשים וזה כתוב הרבה בספרים שאנחנו נדע מי זה הצדיקים שמקבלים את התורה מהקדוש ברוך הוא הם הממוצע ונזכה להתחבר איתם ולהתקשר איתם כי זה העבודה שלנו העבודה שלנו זה להשתדל תמיד לחפש את הצדיקים שהם עומדים באמת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ואז בזכותם ובכוחם נוכל לקבל באמת את הדעת האמיתית של הקדוש ברוך הוא אומר רבנו אחד העבודות הגדולות ביותר של האדם בעולם הזה זה נקרא בירור המדמה בירור המדמה זה כוונה שיש בכל דבר ודבר בעולם הזה יש דמיונות העולם הזה הוא חצי מציאות חצי דמיונות אנחנו בדרך כלל לדמיונות קוראים מציאות למציאות קוראים דמיונות הכל הפוך אצלנו זה עולם הפוך ראינו זה חז"ל לא אומרים את הדבר הזה <laughs> מניעו רע והוא זהיר והפוך יש לנו הרבה בלבול בדברים, בדברים האלה מה אומר רבנו? אומר רבנו אחד הניסיונות הכי גדולים של האדם תחפש את הצדיק שהוא ממוצע בינך לבין הקדוש ברוך הוא שאלתי פעם את אחד מזקני ברסלב אמרתי לו רבנו אמר לנו את זה ומי שזכה להרגיש שזה רבנו וזה מה שתלמידי רבנו רבי נתן ושאר התלמידים מראה לנו ברוך השם אבל איך אדם מה סימן לאדם שידע שבאמת הצדיק הזה הוא באמת זה הצדיק שבאמת הוא ממוצע מה, מה יהיה הסימן איך אדם, ידע, איך אדם ידע את הדבר הזה ובפרט שגם רואים את זה במציאות וגם רבי נתן כותב את זה באריכות מאוד גדולה שאין דבר שהיצר רע יותר רוצה לבלבל את האדם מלהתקרב אל הצדיק הזה אז הוא יעמיד לך שורה, על כל צדיק הוא יברא מאה מהצדיקים, ויבלבל אותך בכל הבלבולים של העולם, איך תדע, איך תדע, ודאי שהעצה הראשונה זה תמיד לבקש מהקדוש ברוך הוא, שנזכה להתקרב באמת לצדיק האמיתי שיכול לעזור לנו בתיקון שלנו, אבל איזה סימן, יכול, איזה סימן יש בנו, אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד, הוא אומר הצדיק שהוא באמת ממוצע, שזה נקרא המשה שבכל דור ודור, הוא אומר כשתגיע אליו אתה תרגיש בלב שלך שהוא באמת מקרב אותך לקדוש ברוך הוא, שהוא נותן לך רצונות, הוא מאיר בך את האור של הקדוש ברוך הוא, לא עוברים ביום אחד, בן אדם לא נהיה ביום אחד רבי שמעון בר יוחאי, זה רב, גם רבי שמעון בר יוחאי היה צריך להיות 13 שנה קבור במערה הרע וללמוד תורה, ביום אחד האדם לא נהיה צדיק קדוש וטהור ופרוש מן העולם הזה, לוקח הרבה זמן, אבל ברגע שאתה שומע אתה שומע דברי תורה, אתה מרגיש שהצדיק הזה מאיר בך רצונות, מעורר אותך, נותן לך תקווה, נותן לך דרך, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר אבי נתן, זה תדע שזה הצדיק שהוא ממוצע. כי אם אתה נופל בדעתך, אתה שומע דברי תורה, אבל אתה יוצא עצוב, אתה יוצא מדוכא, אין לך חיות, תדע לך פה משהו לא בסדר. דברי תורה תמיד מחיים. גם אם הוא אומר לך, רבנו אומר את זה, שגם אם הצדיק מוכיח אותנו, הוא אומר לנו כמה שאנחנו לא בסדר בתורה ח' חלק שני אז אומר רבנו הוא מוסיף בנו ריח טוב בנשמות מה זה ריח טוב בנשמות? שאחרי שתשמע את התוכחה שלו אתה יודע מה אתה תרצה לעשות אתה תרצה לצאת לרוץ לשדה ולצעוק כל הלילה השם תציל אותי אני רוצה להתקרב אליך תרגיש חיות תרגיש אור לא תרגיש שיש לפעמים אדם שומע תוכחה מה הוא רוצה? הוא נכנס לדיכאון לא רוצה להכיר אף אחד בעולם, אומר אם הוא נשוי, הוא אומר לאשתו, אשתי אני הולך לישון, תעיר אותי רק שיבואי במשיח, וזה במקרה הטוב. יש כאלה שבכלל הולכים לקחת איזה כדור, לעוף לעולם האצילות דקליפה, לא לשכוח את כל העולם. לדעת שאין, לשכוח בכלל שיש עולם. רבי נתן אומר, אומר בהלכות פסח, הלכה ט', יראת השם לחיים ולא למוות. הצדיק האמיתי מוסיף ריח טוב בנשמות. מה זה מוסיף ריח טוב בנשמות? נותן לנו כזה התעוררות. Stage. הוא לא בא ואומר לנו תשמע אתה מלאך אין לך מה לעשות בעולם הזה הכל מתוקן אצלך נהפוך הוא באמת הצדיק מאוד מוכיח אותנו מראה לנו הרבה דברים שאנחנו לא בסדר אבל הוא מראה לנו את זה בדרך כזאת שאחרי שאנחנו מקבלים את התוכחה שלו אז אנחנו מרגישים כזה חיות כזה רצון ללכת לשדה ורק לצעוק לשם השם תציל אותי תעזור לי להתקרב אליך זה רבנו מביא את הפסוק מדרש חז"ל שמביאים את הפסוק נרדי נתן ריחו, זה נאמר על התוכחה של משה רבנו אחרי שעשו את חטא העגל, אז הוא אומר נרדי זה בושם, שבשעה שמשה רבנו הוכיח את עם ישראל נתן בהם ריחות טובים, שאף על פי שהוא הוכיח אותם שהם לא היו בסדר, עם כל זה קיבלו ריח טוב, אז זה יסוד מאוד גדול, זה מה שרבנו אומר פה, שהתורה אומרת לנו, מגלה לנו את הדבר הזה, צריך לדעת, יש סדרים בבריאה הקדוש ברוך הוא בשעה שברא את העולם הוא קבע סדרים אנחנו לא יכולים לשנות הסדרים האלה אחד הדוגמה לסדר בבריאה כל המצוות זה סדרים בבריאה הקדוש ברוך הוא אמר מי שיניח תפילין מה, תפילין של יד תפילין של ראש יש עוד עניין של רש"י ורבנו תם אדם מניח תפילין למען תהיה תורת השם בפייך מה הכוונה הוא כתוב בספרים של העומק הפנימיות התורה על ידי שאדם מניח תפילין אדם מקבל מוחין פתאום הוא מקבל סייעתא דשמיא ללמוד תורה הוסיף על זה רבי נתן, ובדורות שלנו חשוב להניח רבנו תם, יש סיבה רוחנית, שחשוב גם, לה... מי שיכול גם להניח רבנו תם. אבל שימו לב, תפילין, יש, יש עוקץ, על כל י' שכתוב בתפילין יש איזה עוקץ. לפי הרבה פוסקים, אומנם יש בזה מחלוקת, הרבה פה פוסקים, אתה מחסיר את העוקץ הזה, כל התפילין פסולות. לא, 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 לא תזכה למען תהיה תורת השם בפיך. מה, לקדוש ברוך הוא אכפת על העוקץ הזה? מי שפעם ראה את העוקץ הזה, זה יקרא עוקץ רבנו תם, זה משהו כזה קטן. על הדבר הקטן הזה, הכל עומד? אומר, אומר לנו, אומרת לנו התורה, כן, על כל ה... הת... זה הסדרים שהקדוש ברוך הוא קבע. תכתוב תפילין כמו שצריך לכתוב, עם כל הכוונות, עם כל ההלכות, הכל... עם כל הכללים, תדע לך, תניח את התפילין האלה, תקבל מוחין. הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לנו מוחין בדרך אחרת? ודאי שכן. <laughs> מה, הקדוש ברוך הוא כל יכול? אבל הוא קבע לנו סדרים, איך העולם מונהג. האומר, כתוב בספרים. הסדר היסודי ביותר בתיקון העולם זה שנדע את סדר הנשמות. מה זה סדר הנשמות? סדר, לעתיד לבוא אני אראה בזה עוד הרבה דברים, אבל ה, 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 היסוד הוא, היסוד הראשון שתדע, יש את הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו, הוא נותן את כל השפע, אין מי שישפיע, אין אור, אין חיות לאף אחד, לשום נברא אין, אין אור, הוא נותן את הכל, אבל הוא קבע איך זה יגיע אלינו, איך זה משתלשל לעולם. והעניין שזה הקדוש ברוך הוא קבע שזה יעבור דרך הנשמה של הצדיק ויש בזה אין סוף סודות בדבר הזה מה עושה יצר הרע? היצר הרע כתוב שלפני בריאת העולם היה סוד שבירת הכלים נשברו כל הכלים היו כל הקליפות הארץ הייתה תוהו ובוהו זה נאמר על הזמן הזה אז אומר רבנו ארי הקדוש שהרחיב מאוד בעניין של סוד שבירת הכלים שזה כל מציאות היצר הרע בכל הדורות בכל הזמנים אומר רבנו ארי מאיפה זה התחיל? כל העניין של היצר הרע מאיזה נקודה הוא התחיל? הוא אומר, כתוב בעץ חיים, בעוד שרות חיים, בעוד כמה מקומות, כתוב שאז הנשמות אמרו אנא אמלוך. היה בחינה שנקראת אנא אמלוך, ולכן בגלל שהיה אנא אמלוך, בגלל זה היה את כל השבירה. מכאן, כבר הרבה מפרשים כותבים את זה, ברגע שאדם אומר על עצמו אנא אמלוך, אז באותו רגע שאדם אומר את הדבר הזה, גורם לשבירת הכלים. כל הקלקול זה שאדם רוצה לקבל את המלוכה לידיים שלו. כל העבודה שלנו זה לצעוק הרבה לשם, השם תזכה אותי שאני לא רוצה מלוכה, לא רוצה הנהגה. למה אני לא רוצה? כי אני לא מנהיג, שאדם ידע, אני לא מנהיג, כל אחד יקבע לעצמו, אני לא מנהיג. פעם שמעתי מהרב, שהרב אמר, משיח כל הזמן אומר, בטוח במאה אחוז, שהוא לא יכול להיות רב של עשרה אנשים. ייתנו לו מניין, שר לא... העשרות הוא לא יכול להיות. מה היצירה רוצה לעשות? הכל לבלבל. הכל לבלבל. לקחת שר עשרות, לעשות עשר אלפים. לקחת שר אלפים, עושים אותו שר חמישים. עשה בלבול. ברגע שיש את הבלבול הזה, אין סדר של השפעה נכון ומתוקן בעולם. זה כתוב בספרים הקדושים. כל היסוד של לקבל את האור האלוקי, את השפע, את הרחמים, את החסדים של הקדוש ברוך הוא, היסוד הראשון שיש סדר נכון בנשמות ישראל. התחלת הסדר הנכון זה לדעת שיש צדיק שמקבלים ממנו, ולהסכים להתבטל, להתבטל על הצדיק הזה. לכן היצר הרע, כל עבודתו זה כל הזמן לעשות בלבול. לקחת שר אלפים נושים אותו שר חמישי, לקחת שר חמישי נושים אותו שר מאות, ברגע שהוא מבלבל הוא מבלבל את כל צינורות, כל, כל ענייני השפע הוא מבלבל את זה למעלה מלמעלה, איך מתקנים את זה? מתחילים, התיקון זה לדעת לחפש את הצדיק שהוא באמת הממוצע, הוא עומד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא כמו שאמר משה רבנו בחטא העגל ואנוכי ניצב בינכם לבין השם היום הזה ואחר כך הוא אמר מי לשם אליי מי שרוצה להתקרב לשם שיבוא אליי, אז מה זאת אומרת אליך? מה, מה, אתה אומר, מי שרוצה להתקרב לשם שיבוא אליי. כשמתקרבים לצדיק מתקרבים לשם, כי השם מאיר בנו את האור של, את הצדיק מאיר בנו את האור של השם. מה היצר הרע עושה? אנא אמלוך. כל השבירה, זה, זה, מאוד, זה, זה מאוד מדויק בדברי הצדיקים והמקובלים, שמציינים שכל השבירה, שזה כל התוהו ובוהו, הכל התחיל מהנקודה הזאת שאנא אמלוך. אמר אבל צריך שיהיה מנהיג, אז צריך לדעת שאף אחד לא ידאג לעניין הזה של המנהיג, מי שצריך להיות מנהיג יקפו עליו הר כגיגית. גיגית, יקפו עליו את הדבר הזה, משה רבנו אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לו בסנה, לך תיגע לתם ישראל, אתה המנהיג, אתה המלך של עם ישראל, מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? מי, איש דברים אנוכי, מי אני שאני אבוא לדבר לפני מלכים, משה רבנו לא עושה לא צחוק עם הקדוש ברוך הוא שבוע ימים הוא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא וכי בשבוע ימים הקדוש ברוך הוא אומר לו בדרך ארץ בדרך נימוס משה בבקשה לך תיגע לתם ישראל משה אומר משה חכם הוא אומר הוא לא ציווה עליי ללכת לגעול את ישראל הוא רק ביקש ממני אם הוא ביקש ממני בדרך ארץ אז מותר לי לסרב אז ימים הוא מסרב הוא מסרב ללכת לגעול את עם ישראל פעם ש... מישהו שאל את האדמו"ר מפוריסוב אחרי הכל מה משה רבנו סובר שבוע ימים לסרב הקדוש ברוך אומר לה הלכת לגלול את עם ישראל, איזה סברה יש לך לסרב? אז הוא אמר, אז אדמורי פוריסוב אמר תירוץ שלדעתי זה התירוץ האמיתי, יש בזה כמה תירוצים, אבל אחד מהם זה, משה רבנו אמר הרי אני כל כך גרוע, אני יודע מי אני, משה רבנו היה מתבודד הרבה במדבריות, הוא אמר אני יודע מי אני, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לאחד גרוע כמוני הלכת לגלול את עם ישראל, מה הוא רוצה? למה הוא אומר לי את זה? הוא רוצה להראות לי לא שאני כל כך גרוע בכל הדברים אלא איזה בעל גאווה אני ובעל דמיונות אני שאני באמת יכול להיות לחשוב שאני באמת המנהיג של עם ישראל ככה <laughs> משה רבנו סבר סבר את הדבר הזה אז טוב מה נעשה מה אבל באמת אתה כן הגואל בסדר אתה לא רוצה אתה לא סבר שאתה מתאים אתה הגואל ברגע שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא ביום השביעי הוא אמר לו שלח נא ביד תשלח אז כל המפרשים שואלים מה הכוונה מה התכוון משה רבנו שאמר לקדוש ברוך הוא שלח נא ביד תשלח רש"י אומר שלח ביד מי שתרגיל לשלוח יש מנהיג לעם ישראל אח שלי הגדול אני מבוטל אליו לגמרי הוא צדיק אני לא צדיק אני מבוטל לאהרון אז רש"י ככה מסביר בתרגום יונתן בן אליזיאל כתוב פירוש אחר שלח ביד פנחס פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן היה כבר חי באותו הדור פנחס ופנחס, ופנחס ומשה רבנו ראה ברוח הקודש הוא עתיד להודיע לבשר על הגאולה האחרונה כי זה אליהו הנביא הוא אמר לו הוא עתיד לוותר על הגאולה האחרונה, תשלח אותו גם על הגאולה הראשונה שיגאל את עם ישראל. הרמב"ן מביא גם את, ה... את כל הפירושים, ואומר הרמב"ן, ולי נראה לפרש כ... כפשוטו, מה זה כפשוטו? שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כל מי שתשלח בעולם יותר טוב ממני. תבחר, לה, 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 מה? תבחר סתם, תתפוס איזה בן אדם ברחוב, תגיד, תגיד לו לך תהיה גוי לו יותר טוב ממני. מה כתוב אחרי זה? והיכר אף השם במשה ואמר לו משה עד עכשיו דיברתי איתך יפה ביקשתי לך בדרך ארץ עכשיו אני מצווה עליך לך את לטעם ישראל זהו אין יותר עכשיו אין יותר בקשות באמת לכאורה יש שאלה חז"ל שואלים אם יש פה הקפדה על משה או אין פה הקפדה על משה ובאמת לפי האמת לא שאין פה הקפדה על משה שבוע ימים הקדוש ברוך הוא חיכה ממשה שמשה יגיד לו שאני הכי גרוע בעם ישראל שבוע ימים הוא ביקש ממנו ברגע שהוא שמע שהוא אומר אני הכי גרוע בעם ישראל הוא אמר אם אתה מחזיק את עצמך הכי גרוע אז עכשיו אני מצווה עליך לך על תגע לתאם ישראל כי המנהיג כל הנקודה של מנהיג אמיתי זה שהוא לא רוצה להיות מנהיג למה הוא לא רוצה להיות מנהיג כי הוא אומר שייך שאני המנהיג של עם ישראל השם ירחם עליי אני מחפש את הצדיק שיגל אותי מהמקום שבו אני נמצא אני לא יודע אם יש לי תשובה ותקנה בכלל לאחד כמוני אז זה, זה, זה התיקון של אנא אמלוך ואנחנו רואים לכל אורך הדורות, תמיד המנהיגים האמיתיים שלנו אין למעלה ולמטה, אין כזה דבר למעלה ולמטה. אז שואל, אחד הצדיקים, בעל הלשם שבו והחלמה, אומר מה זאת אומרת אין למעלה ולמטה? הרי אתה רואה יש פה צדיק, יש פה תלמיד, הנה הצדיק מלמד את התלמיד. אז אתה רואה, הצ... התלמיד מקבל מהצדיק, מה אז יש פה למעלה ולמטה. אומר הלשם, לא, זה לא כך, לא כך ההסתכלות הנכונה. אומר הלשם, ההסתכלות הנכונה היא שהתלמיד רואה אני מקבל מהצדיק אבל הצדיק מאיפה יש לו לתת מי לימד את הצדיק את התורה מי נתן לו את התורה הקדוש ברוך הוא נתן לו לימד אותו ושהקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה למה הוא לימד אותו הוא לימד אותו תורה בזכות התלמיד שאז הצדיק רואה מה שאני קיבלתי את התורה זה בזכות התלמיד התלמיד רואה אני קיבלתי את התורה, בזכות הצדיק בזה כולם שווים אז ah, יש שוויון אומר הלשוי שבו בהחלמה ולעתיד לבוא יתגלה השוויון בעם ישראל ויראו שאין קנאה במעשה בראשית אין קנאה בכלל בין אחד לשני בשום בחינה. לכן היצע רע פה רוצה להיכנס. בקנאה הזאת כל אחד הבחינה של אנה אמלוך וזה עושה את כל השבירת הכלים. לכן צריך הרבה להתפלל שנזכה להתקרב לצדיק הזה שהוא באמת יכול לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא שיכול להביא את העולם לתיקון. מי שיודע וברוך השם הרב גיא צבי שר, כל העולם מברסלב כולם פשוט יבינו את הנקודה הזאת אומר אבל רבי נתן גם אם אתה יודע שרבנו זה הצדיק האמיתי גם צריך להתפלל להתקרב לצדיק האמיתי למה? כמה עוד לא אני לא יודע בצדיק אז אני יודע שזה רבי נחמן ברסלב אבל כמה דברים אני עוד לא יודע בו כמה הרבה דעת כמה הרבה עצות כמה הרבה תורות יש לו שאני בכלל לא, לא יודע אותם לכן צריך כל פעם שמתקרבים אומרים הרי אני מקשר נוסעים לרבנו מקיימים את העצות כמה, כל הזמן אנחנו מתקרבים מחדש מישהו שאל אותי אם רבנו הבטיח שהוא יוציא אותנו מהגיהינום על ידי תיקון הכללי פרוטה לצדקה נסעתי בפעם אחת נו מספיק מה אני צריך לנסוע כל פעם לא כל פעם הוא יוציא אותך מגיהינום חדש כל פעם הוא מביא אותך למקום חדש לגמרי כל נסיעה מביאה אותך למציאות חדשה לגמרי כי לא ש... אומר רבי נתן זה אי אפשר להשיג בשלמות בצדיק זה הרבה הרבה יותר גבוה זה ממוצע כל הזמן צריך להתקרב לבקש מהקדוש ברוך הוא שיאיר בנו את הדעת ועל ידי זה על ידי ההתגלות, ההתקרבות של הצדיק, ההתגלות של הצדיק, ההתקרבות שלנו אליו, אנחנו רואים כל העולם, זה, זה הגאולה של כל העולם, ממש כל התיקון של כל העולם, לכן הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה הרבה רוחות סערה, מבלבל את כולם, עד שבן אדם אפילו לא יודע, הרבה אנשים קמים בבוקר, הם לא זוכרים בכלל איך קוראים להם, הם לא, זוכרים, הם לא יודעים איפה צד ימין, איפה צד שמאל, זה כל הבלבולים האלה, זה למה? כדי שנבוא, שנבין, שאנחנו צריכים סיוע אנחנו צריכים סיוע ואנחנו צריכים עזרה בעזרת השם ממש בקרוב אנחנו נראה ב... לפי השיר אני לא אומר את זה מעצמי אבל אני סומך על הרב גיא צבי שהוא יודע מה שהוא אומר אתה יודע מה אתה אומר נכון? אתה, אתה יודע אז כל העולם יהיה ברסלב נתניהו גם חלק מהעולם נכון? עוד מעט נתניהו יתחיל ישיבת ממשלה ויגיד רבותיי חייבים... אנחנו חייבים שבע דקות משיבת נפש קצת להתחזק, קצת עבר עליי צמצום, עברתי בבית צמצומים, קיבלתי קצת ביזיולות, אני חייב קצת התחזקות, בואי נלמד שבע דקות משיבת נפש, אחר כך כל הממשלה ביחד יגידו הרי אני מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים, בכלל ובפרט עם רבינו, ובזה יתקיים בעזרת השם גאולה שלמה. <ש> דרך אגב, בערוץ 2, בערוץ 2 יש הצעה, נראה אנחנו מקווים שזה יצא לפועל, להתחיל כל מהדורת חדשות בהרי אני מקשר את עצמי. עד <laughs> אשר יתחילו בהרי אני מקשר את עצמי. יהיה חדשות מעניינות. להתחיל לשמוע חדשות מעניינות. אז אמרתי למישהו, אני עובר לפעמים, אני שומע קצת חדשות, אני אומר, אז שאלתי מישהו, תגיד, אין להם שום דבר טוב להודיע? כל הזמן רק מודיעים דברים לא טובים. תורה רפ"ב. זה חייבים, מישהו מכיר קצת את הטלוויזיה, מישהו בתקשורת, צריך ללמד אותם תורה רפ"ב. שיתחילו קצת להסתכל בעין טובה. הם מקפידים להסתכל בעין לא טובה. ממש מקפ זה, זה מלקוטיה סמך א', תורה רפ"ב, <laughs> הם קיימו את זה במסירות לפש, את, ה, את, ה, את הדבר הזה. <laughs> אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור שהאור של רבנו יאיר בעולם, <laughs> ויהפוך את כל הלבבות, ונראה את הצדיק, את האור של הצדיק, את התורה מתגלית בעולם. <laughs> עכשיו רק לסיום, אנחנו רוצים להודיע הודעה, בשבוע שעבר הודענו את זה, נחזור על זה במוצאי שבת הקרוב. זה ראש חודש אדר, אז בעזרת השם פה בחולון נתקיים מסיבה, סעודת מלווה מלכה, יהיה קצת דברי תורה, יש יהודי יקר מאוד בשם שמעון פרץ, שיבוא גם כן קצת יחזק אותנו, וכמו שאמרנו מי שרוצה לבוא חייב להביא חגורת בטן, כי קשה מאוד מאוד לצאת בלי כאבי בטן, מה, מהחוש ההומור שלו, אז בעזרת השם יהיה גם ניגונים ושירי מוצאי שבת ביחד אז כל מי שמעוניין בחוץ אפשר למצוא לקבל פרטים ולקנות כרטיסים לערב הזה.